לא מאמין שאת עדיין משתמשת בפילם. מאיה, אם את מחפשת מצלמה דיגיטלית, יש לי דוד שמסדר אנשים. יסדר לך יופי של מצלמה. תגיד, תמונות שהעלית אתמול לפייסבוק זה מהמצלמה של דוד שלך? כן, אליפות, לא? לקחתם את הזמן, אה? וואו! What the fuck? מי זה? מי אתה? מה אתה עושה פה? איך נכנסת? מהדלת. מה מהדלת? מה אתה עושה כאן? רונן, עופר, מני, עזבו אתכם שטויות. בואו נעוף מפה. מאיפה אתה יודעת מה קראת באחד הפתקים את השמות שלנו? אני קוראת למשטרה. מה אתה עושה פה? מי אתה? בוא החוצה, בוא, צא החוצה. מה עשית בפנים? גנבת משהו מהאוטו? יאללה, עופר. גנבת? עופר. נו, כנסי לאוטו, בואי ניסע. לקחת משהו? סמק. יאללה, נו, תתניע, חום אימים, נו. וואי, איך בא לי עכשיו מקלחת קרה במלון. שטגן. מה שטגן מה? שטגן תופס רק לאוטו. תופס גם למקלחת. מה פתאום? מה את אומרת? שנייה, אני פשוט אפתח את הספר תקדימים לחוקי השטגן שלי. איך קוראים לאכסניה הזאת? נו, שמישהו כבר יענה לטלפון הזה. מה, זה לא שלי. זה לא צלצול שלי. זה של אבא לזה שנכנס לנו לאוטו מקודם, הטרמפיסט. טוב, תשאיר את הפלאפון פה. שלום. שלום. אנחנו הזמנו כאן חדר, בבקשה. כן, מה מספר הזמנה? מספר הזמנה. 514-39-095. מייק פררה. קרוב, עופר אמזלג. תראה לי את ההזמנה. רשום לי פה מייק פררה. תקשיבי, אני לא יודע מי זה המייק פרארי הזה, אבל זה המספר הזמנה שלנו ואנחנו הזמנו את החדר כאן. טוב, תן לי את 4 ספרות האחרונות של הכרטיס אשראי. רונן, מה 4 ספרות האחרונות של הכרטיס אשראי שלך? לא יודע, לא אתה הזמנת? מה היה? שנייה. בואו רגע. מייק. מי זה המייק הזה לכל הרוחות? מאיפה הוא בא? מי הביא אותו? מייק. מי זה המייק הזה? שהזמין את החדר, מסתבר. אתה מכיר אותו? אתה יודע מי זה? אולי זה דוד שלך. אין לי מושג, עופר. אולי הם התבלבלו בחדר, בהזמנה, משהו כזה. נו, אבל מי עשה את ההזמנה? לא יודע. חבר'ה, אתם חייבים לראות את זה. זה הטלפון של הטרמפיסט הוא? מה זה, מאיפה יש לו את המספר שלך? זהו, שיש לו את המספרים של כולנו. אז יש איזה מישהו שאנחנו לא מכירים. אבל הוא מכיר אותנו. הוא מתעקש שאנחנו מכירים אותו. שהזמין לנו חדר במלון. מי זה? הלו? שלום, מאיה, מה שלומך חמודה? מדבר אבא של מייק. שלום. רציתי לשאול אותך מה שלומכם, ואם הכל בסדר. פשוט מייק לא עונה לי לטלפון. כן. כן, הכל בסדר. פשוט אנחנו מסתדרים במלון. מייק לא נמצא כרגע, הוא לא בסביבה. תוכלי למסור לו בבקשה שיחזור אליי במהרה? 100%. תודה רבה חמודה, להתראות. ביי.
עופר, אני ומאיה נכנסים לחנות לראות אם הוא שם. אתה נשאר פה למקרה שהוא יופיע? יאללה, תבואו זרים. מה? מי אתה? מה אתה עושה פה? כנס לאוטו ובוא נעוף מפה, נו. מה זה? הלו? מה, זה דפוק? מה אתה עושה פה? מי זה? סליחה, זה האוטו שלי. תגיד מה, אתה דפוק? כנס לאוטו, בוא ניסע כבר, נו, כנס, אין לי זמן.